היי, כאן שיר, והיום אני אדבר איתכם על חצובת רנג'רס 1.44 מטר. בואו נתחיל. החצובה הזו מגיעה עם קייס קטן, והיא עצמה קומפקטית וקלה. יש לה פיצ'ר ייחודי שמאפשר להוציא את אחת הרגליים ולהפוך אותה למוט סלפי, מה שהופך את העסקה ליותר משתלמת וחוסכת בקנייה של המוט סלפי עצמו. הדבר שאני הכי אוהבת בחצובה הזו הוא הראש העגול שלה. סיבוב הראש אמנם לא נעשה בצורה חלקה, אבל הוא עושה את העבודה. למשל, אם אתם רוצים לצלם מזווית מעל הראש, דבר שלפי דעתי תורם המון לצלמים אומנים שעוסקים במוזיקה, בישול, עבודת מלאכה ואין סוף אפשרויות. בנוסף, ניתן להגיע עם החצובה לגובה ממש נמוך. לחצובה יש שלוש ידיות. הידית הראשונה מזיזה את החלק האמצעי של הראש. הידית הגדולה תכוון את הראש העגול שלה, והידית האחרונה מאפשרת לנו להוציא את הפלטה של המצלמה. מה ששמתי לב הוא שהפלטה עשויה מאלומיניום ולא פלסטיק. יש לה תחושה נעימה, ממש אהבתי. לידית האחרונה יש מד אופקי שמאפשר לנו לכוון את החצובה בצורה אופקית. אם נסתכל על החלק העליון של החצובה, נראה שגם שם יש מד שניתן לכוון את החצובה בצורה נוחה. דבר אחרון שרצה לדבר עליו לגבי החצובה, הוא האופציה להפוך את הציר המרכזי שלה ובכך לצלם מזוויות קרובות ומגניבות. אני חושבת שבהתחשב לפיצ'רים שהיא מספקת, היא אחת החצובות הטובות ביותר עבור המחיר שלה. אזרוק לכם לינק בדיסקריפשן. אז אם אהבתם את הביקורת שלי לחצובה, ואתם רוצים לשמוע עוד ביקורות, תלחצו על כפתור הלייק והסאבסקריפשן למטה, כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. אני שיר, תודה שצפיתם, ונתראה בקרוב.